שלום וברכה, מסכת ראש השנה דף ו, ואנחנו מתחילים בשורה העשירית. הגמרא מביאה עכשיו ברייתא שדורשת את הפסוק בהמשך לפסוק לגבי בעל תאחר. ואומרת הברייתא, מה שכתוב מוצא שפתיך זו מצוות עשה. כאשר רש"י דורש את הדברים, שכנראה כך התכוונה התורה לומר, מוצא שפתיך קיים. תוספות לעומת זאת אומר שזה מסתמך על פסוק אחר שכתוב והיוצא מפיכם תעשו. בהמשך הפסוק תשמור זו מצוות לא תעשה. דהיינו, שלא תאחר להביא את מה שהתחייבת, ודרישת הפסוק היא כמו שאמר רבי אבין, אמר רבי אליי, שכל מקום שנאמרה אחת מהמילים הישמר, פן ועל, הרי מדובר על מצוות לא תעשה, אז ממילא המילה תשמור היא מצוות לא תעשה. המשך הפסוק ועשית, והמשמעות היא שתעשה על כורחך, אז מכאן עזרה לבית דין לחוף. דהיינו, עזרה לבית הדין שהם יעשוך, שהם יכריחו אותך לקיים את מה שהתחייבת. המשך הפסוק, כאשר נדרת, זה נדר, הכוונה שבנדר, מי שמקיים או לא מקיים, יש בזה מצוות עשה, יש בזה מצוות לא תעשה, ושבית הדין כופים אותו לקיים את נדרו. המשך הפסוק, לשם אלוקיך, אלו חטאות והשמות עולות ושלמים. מסביר רש"י שהמילים לשם אלוקיך זה מילים מיותרות בפסוק ולכן דורשים אותם לרבות דבר שבחובה. המשך הפסוק נדבה כמשמעו, דהיינו שאדם נידב בהמה לקורבן. המשך הפסוק אשר דיברת אלו קודשי בדק הבית. המשך הפסוק בפיך זו צדקה, הוא מסביר תוספות שזה על בסיס מה שכתוב בספר ישעיה, יצא מפי צדקה, אז ממילא פיך מתייחס לצדקה. והגמרא הולכת להקשות עכשיו שלוש קושיות על הברייתא. אמר מר, ציטוט מהברייתא, מוצא שפתיך זו מצוות עשה, שואלת הגמרא, למה לי? מדוע אני צריך את הדרשה הזאת לעניין החיוב לקיים את הנדר, שהרי מהפסוקים, ובאת שמה ואהבתם שמה נפקה, יוצא כבר הלימוד הזה. שאלה שנייה, אמרה הברייתא, תשמור זו מצוות לא תעשה, שואלת הגמרא, למה לי? שהרי מהפסוק, מלא תאחר לשלמו נפקה. שמשם למדנו שזה מצוות לא תעשה. והשאלה השלישית שאמרה הברייתא ועשית זה אזהרה לבית דין שיעשוך, דהיינו שהם יכריחו אותך. שואלת הגמרא, למה לי? מדוע אני צריך ללמוד את זה מפה? שהרי מהפסוק יקריב אותו נפקה. דתניא, שכך שנינו בברייתא במסכת יבמות. כתוב בפסוק יקריב אותו, מלמד שקופים אותו. יכול בעל כורחו? האם אדם יכול להביא קורבן בעל כורחו? תלמוד לומר לרצונו. זאת אומרת שהבאת הקורבן חייבת להיות לרצות הבן אדם שמביא אותו. הכיצד? אז כיצד שני הפסוקים מסתדרים, קופים אותו עד שיאמר רוצה אני. וממילא אנחנו רואים מהברייתא שמהפסוק יקריב אותו אנחנו לומדים שקופים את הבן אדם. אז אם כך, מדוע הברייתא אמרה שלושה דברים שכבר למדנו אותם מפסוקים אחרים? עונה על כך הגמרא, חד דאמר ולא אפריש, וחד אפריש ולא אקריב. פסוק אחד מדבר שהבן אדם התחייב אבל לא עשה את הפרשת הבהמה בפועל, ופסוק אחד מדבר על בן אדם שהפריש את הבהמה רק לא הקריב אותה. ותסביר עכשיו הגמרא למה על כל אחד מהמקרים צריך לומר שיש בזה גם מצוות עשה, גם מצוות לא תעשה, וגם שבדין קופים אותו על הדבר. וצריכה, דאי השמעינן אמר ולא הפריש, אם הייתי אומר רק את הדין שהוא אמר אבל הוא לא הפריש את הבהמה בפועל, אז הייתי אומר, משום דלא קיימה לדיבורי. בגלל שהאדם לא התחיל אפילו לקיים את מה שהוא אמר, אז זה דבר מאוד חמור, לכן יש בזה גם עשה, גם לא תעשה, וגם כפייה על הדבר. מה שאין כן, אבל במקרה של אפריש ולא אקריב, אימה תאמר, שכל היכה דאיתי בגזה דרחמן הייתי. שכל היכן שנמצאת הבהמה שאותה הוא הפריש, הרי היא נמצאת בבית האוצר של השם. כמו שאומר דוד המלך בתהילים, לשם הארץ ומלואה. ולכן אומרת הגמרא, צריכה. צריכה התורה לחדש לנו שגם במקרה שהאדם הפריש רק לא הקריב את הבהמה, עדיין יש בזה עניין של עשה לא תעשה וכפייה. ומצד שני, ואי השמיעינן, ואם היינו משמיעים לנו רק את הדין של אפריש ולא אקריב, שבמקרה כזה דקמה שלגבי, שהוא משה את הבהמה אצלו ולא מקריב אותה בפועל, רק אז הוא עובר בעשה, לא תעשה וקופים אותו. אבל אולי במקרה שהוא אמר ולא הפריש בפועל, אימה תאמר שדיבורה לא כלום הוא לגבי האיסור של באותה אחר, ולכן צריכה, לכן צריך להגיד לנו שיש את שלושת הדברים, עשה, לא תעשה וכפייה, גם במקרה שהוא רק אמר ולא הפריש. שואלת הגמרא,
ומי מצית אמרת דאמר ולא הפריש? האם אתה רוצה לומר שאחד מהפסוקים מדבר על מקרה שהוא אמר אבל לא הפריש בפועל? לא ייתכן להסביר ככה, שהרי והנדבה כתיבה. הרי בשני הפסוקים מוזכרת המילה נדבה. ותנן, וכך שנינו במסכת מגילה, איזה הוא נדר? האומר הרי עליי עולה, זאת אומרת ההתחייבות היא על הגברה, על הבן אדם עצמו. ואיזו היא נדבה? האומר הרי זו עולה. זאת אומרת שאין התחייבות על האדם, אלא יש התחייבות על בהמה ספציפית. ואומרת המשנה, ומה בין נדר לנדבה? אומרת המשנה, נדר, אם מת או נגנב חייב באחריותו, כי הרי האחריות מוטלת על הנודר, לעומת זאת נדבה, אם היא מתה או נגנבה, אינו חייב באחריותה. עד לכאן המשנה ממסכת מגילה. ולענייננו, הרי אנחנו רואים שבהגדרה, מה זה נדבה? מי שאומר הרי זו עולה, זאת אומרת שכרגע הוא מפריש את הבהמה. אז איך רצית להסביר שאחד הפסוקים מדבר על מצב שהבן אדם אמר ולא הפריש? עונה על כך הגמרא, אמר רבה, משכחת לה, ניתן למצוא מקרה כזה, כגון דאמר, הרי עליי עולה, על מנת שאיני חייב באחריותה. אז מצד אחד, ברגע שהוא אמר הרי עליי עולה, זה אומר שההתחייבות היא עליו, הוא לא הפריש את הבהמה בפועל, זה מה שנקרא אמר ולא הפריש. מצד שני, הוא אמר תנאי, על מנת שאיני חייב באחריותה. או במילים אחרות, מדובר בעצם על נדבה. ציטוט מהברייתא, בפיך זו צדקה. אמר רבה, וצדקה, בשונה מקורבנות, מחייב עלה לאלתר. שאיסור בעל תאחר בצדקה, זה שהוא חייב לתת את זה מיד, ולא שיעברו על זה שלושה רגלים. ומסבירה הגמרא, מה היא טעמה? דעה קיימי עניים. שהרי יש עניים שצריכים עכשיו את הכסף, וממילא יש עליו מצוות עשה של מוצא שפתיך, ומצוות לא תעשה של תשמור. שואלת הגמרא, פשיטה, מה חידש לנו רבה? מסבירה הגמרא, מה עוד התימה? מה הייתי חושב לומר? כיוון דה בעניין הדה קורבנות כתיבה. שהרי עניינו של הפסוק מדבר על קורבנות, אז אולי נאמר שגם הצדקה כמו הקורבנות, עד דה אברי עלה שלושה רגלים כקורבנות, רק אז הוא עובר על בלטה אחר. כמה השמלן, מסביר לנו רבה, שעל צדקה עוברים באופן מיידי. כי התם הוא דה תלינו רחמנה ברגלים. רק לעניין הקורבנות, עלתה את זה התורה לגבי שלושה רגלים. אבל הכה לא. אבל כאן לגבי צדקה היא לא תלתה את זה ברגלים. מדוע לא? דהשכיחי עניים כבר עכשיו לפנינו. וממשיכה הגמרא אמר רבה, כיוון שעבר עליו רגל אחד, הוא עובר בעשה. שכיוון שהוא עדיין לא קיים את נדרו, הרי הוא עבר על העשה של ובאת שמה ועבדתם שמה. מקשה הגמרא מאיתי וקושיה ממקור תנאי על דברי המורה, שהרי יש משנה במסכת עדויות שאומרת, העיד רבי יהושע ורבי פפייס על ולד שלמים שיקרב שלמים. מסביר רש"י, אדם שהפריש בהמה מעוברת, או שהיא התעברה אחרי שהוא הקדיש אותה, לצורך קורבן שלמים, אז הרי גם הוולד שלה הוא שלמים. ואמר רבי פפייס, אני מעיד שהייתה לנו פרה של זבחי שלמים ואכלנוה בפסח ואכלנו ולדה שלמים בחג. והעדות הזאת היא חיזוק למה שאמרו רבי יהושע ורבי פפייס, שהפרה שהייתה שלמים אכלו אותה בחג הפסח, וולד שלמים הוא שלמים, ולכן אכלו אותו בחג הסוכות כקורבן שלמים. ושואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין שבפסח לא הקריבוה, לא הקריבו את הוולד שלמים, מדוע? אימור, כי תאמר דמחוסר זמן אבא. כי שמה לא עברו עליו שמונה ימים, והרי כתוב בתורה, שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישל אדוני. אלא שואלת הגמרא, ולדה בעצרת היכי משהילה ואברי עלי בעשה. איך ייתכן שברגל הבא בתור, שזה חג שבועות בעצרת, הם ישהו ולא אכלו את הוולד של השלמים? הרי לפי דברי רבה, הם עברו על מצוות עשה. מתרצת הגמרא, אמר רב זביד משמי דה רבה, כגון, הפכנו דף, שהיה חולה בעצרת. וממילא, אם הוולד היה חולה באותו רגל, הרי הוא פסול להקרבה, כמו ששנינו במסכת בכורות, זקן וחולה ומזוהם, שהם פסולים להקרבה, וכמו שאומר הנביא מלאכי, כי תגישו פיסח וחולה אין רע. ולכן הם אכלו אותו בחג הסוכות, לא בגלל שהיה פה משהו מהותי, אלא בגלל שבמציאות הוא היה חולה. רבשי לעומת זאת אמר תירוץ אחר. מה זה מה שאמר רבי פפייס, ואכלנו ולדה שלמים בחג דקטני, שזה כתוב בעדות שלו, הכוונה היא לא לחג הסוכות, אלא חג השבועות. וממילא זה מסתדר עם דמרי רבה, כי הם באמת לא עברו על עשה. שואלת הגמרא, ואידך,
הדעה השנייה, דהיינו רב זביד, מדוע אילנת את התשובה הפשוטה הזאת? עונה הגמרא, כל היכה דתני פסח, תני עצרת. לפי שיטת רב זביד, כל מקום שכותבים פסח ורוצים לשנות במשנה אחר כך את חג השבועות, אז משתמשים בלשון של עצרת, ולא משתמשים במילה חג. ולכן הוא לא יכול לפרש שהמילה חג הכוונה עצרת. וממשיכה הגמרא עוד מימרה ואמר רבה, כיוון שעברו עליו שלושה רגלים, אז בכל יום ויום הוא עובר בבלטה אחר. מקשה הגמרא מיתי וקושיה ממקור תנאי אל דברי המורה, שהרי התוספתא בארכין אומרת, אחד בכור ואחד כל הקדשים, כיוון שעברו עליהם או שנה בלא רגלים או רגלים בלא שנה, אז הוא עובר בבלטה אחר. ועוד רגע הגמרא תסביר איך יש מציאות של שנה בלא רגלים ומציאות של רגלים בלא שנה. ועד לפה התוספתא שממנה קשה על דברי רבה, אבל הגמרא לא מבינה מה קשה. והי, מהי תיובתי? מה בדיוק הקושייה מהתוספתא הזאת? מסביר, אמר רב כהנה, שמנדה כמוטיב, מי שהקשה מהתוספתא על דברי רבה, שפיר כמוטיב, הוא בצדק הקשה. שהרי, מקדי תנה, עלווי כמהדר, הרי התנה בתוספתא מחפש את המקרים שעליהם מתחייבים בלווים. כאשר אדם מאחר ולא מביא את הקורבן בזמן, אז אם כך, להתנאי, הוא צריך היה לשנות גם את מה שרבה אמר, בכל יום ויום עובר בבלטה אחר. ומזה שהוא לא שנה את זה, משמע שלא כדברי רבה. מתרצת הגמרא, ואידך, חילופין איך רבה מזווין את התוספתא, שהתנה של התוספתא למקבעי בלב כמהדר, להודיעך באיזה שלב אדם עובר על בלטה אחר. אבל בלב יתרי לא כמהדר. אין עניינו של התנא בתוספתא להודיעך כמה שיותר לווים שיש באיסור בלטה אחר. ודנה עכשיו הגמרא בתוספתא עצמה, גופה, אחד בכור ואחד כל הקודשים, כיוון שעברו עליהם שנה בלא רגלים או רגלים בלא שנה, עובר בבלטה אחר. עד לכאן לשון התוספתא, ואומרת הגמרא, בשלמה נוח לי להבין, רגלים בלא שנה משכחת לה. איך אנחנו מוצאים דבר כזה של רגלים בלא שנה? למשל, אדם נדר בחודש אדר, יעברו שלושה רגלים, פסח, שבועות וסוכות, ועדיין לא תעבור שנה. אלא שנה בלא רגלים, איך היא משכחת לה, איך בדיוק מדובר? ומתחילה עכשיו הגמרא לצמצם את האפשרויות. הניחא למאן דאיתלי כסדרן. לפי מי שאומר שעוברים על בלטה אחר רק כאשר שלושת הרגלים עוברים כסדרן, פסח, שבועות, סוכות, משכחת לה. לכן מצאנו שנה בלא רגלים. שהרי אומר רש"י, עברה שנה ולא עברו רגלים כסדרם, ובמצב כזה למדנו בתוספתא שכיוון שעברה שנה, אז אף על פי שלא עברו רגלים כסדרם, בכל זאת הוא יהיה חייב בבלטה אחר. לדוגמה, אם הוא נדר באייר, כעבור שנה לא עברו רגלים כסדרם, כי עברו עליו שבועות, סוכות ופסח, ובכל זאת עברה שנה. והתנא של התוספתא סובר כרבי שמעון בדבר אחד, שאיסור בלטה אחר יחול רק אחרי שיעברו שלושה רגלים כסדרם, אבל הוא גם חולק על רבי שמעון בדבר אחד, שהרי הוא אומר שעוברים בבלטה אחר אם עברה שנה שלמה גם בלי קשר לרגלים כסדרם. אלא למאן דלייתלי כסדרן איך היא משכחת לה. אבל לפי מי שסובר שזה דעת הנקמה שעוברים על בלטה אחר בכל שלושה רגלים שעוברים בלי סדר מסוים, אז איך נסביר מציאות שעוברת שנה שלמה ולא עוברים שלושה רגלים? וממשיכה הגמרא לצמצם את האפשרויות. בישלמה לרבי משכחת לה, לפי שיטת רבי, שעוד רגע נראה בברייתא, שהוא סובר ששנה שמוזכרת בתורה, זה שנה שיש בה 365 ימים. אז ניתן לצייר מציאות ששנה שלמה עוברת בלי שעוברים שלושה רגלים, אשר מדובר בשנה מעוברת, דתניה, שכך שנינו בברייתא במסכת ארכין. על הפסוק נקרא אותו בפנים, ואם לא יגאל עד מלות לו שנה תמימה, וקם הבית אשר בעיר אשר לו חומה, לצמיתות לקונה אותו לדורותיו, לא יצא ביובל. הפסוק מדבר על מי שמכר בית בעיר מוקפת חומה, שהוא זכאי לקנות את הבית חזרה, לגאול אותו במשך שנה תמימה. ובמידה והוא לא יגאל אותו, הרי הבית עובר לצמיתות לקונה אותו. ונחלקו התנאים מה הכוונה שנה תמימה. רבי אומר שמונה 365 יום כמניין ימות החמה, לעומת זאת וחכמים אומרים שמונה י"ב חודש מיום ליום, ואם נתעברה שנה אז נתעברה לא. זאת אומרת, לפי שיטת רבי מונה 365 ימים בין אם מדובר בשנה פשוטה בין אם מדובר בשנה מעוברת.
שכיוון שעברו 365 ימים מהרגע שהוא מכר לו את הבית, אם הוא לא גאל אותו, הרי הבית נחלט לצמיתות לקונה. שיטת חכמים לעומת זאת, שאנחנו מונים 12 חודש מיום ליום, זאת אומרת, מתתוו בניסן ל-15 בניסן שנה אחר כך. בסוגריים, כמובן שאנחנו מדברים שהמחירה בוצעה בתתוו בניסן. סגור סוגריים. ואם נתעברה השנה, היא התעברה לטובת המוכר ובעל כורחו של לוקח, אינו נחלט הבית במידה והוא לא ניגל, עד לתאריך תתוו בניסן. ממילא מדייקת הגמרא. משכחת לה לרבי, מצאנו לרבי מציאות של שנה ללא רגלים, דאה קדשה בתר חג המצות. הבן אדם הקדיש בהמה אחרי חג המצות, דקי מטה שלהי אדר בתרה, וכאשר הגיע סוף חודש אדר ב' בשנה שאחר כך, הגענו למציאות של שנה מליה, רגלים לא מלו. השנה התמלאה, אבל שלושה רגלים לא עברו. דהיינו, הבן אדם נדר אחרי הפסח, לפי שיטת רבי, שנת חמה, 365 ימים, אבל יש לנו אדר ב', כך שהשנה עוברת בסוף חודש אדר ב', אבל שלושה רגלים עדיין לא חלפו. אלא שואלת הגמרא לרבנן איך היא משכחת לה. אבל לפי שיטת חכמים שהם אמרו שאנחנו מונים מתאריך עד תאריך, איך יש מציאות של שנה עוברת בלי שיהיו בה שלושה רגלים? מתרצת הגמרא כדתני רב שמעיה, כמו ששנה רב שמעיה בברייתא. עצרת חג השבועות, התאריך שלו פעמים בחמישה בסיוון, פעמים בשישה בסיוון, פעמים שבעה בסיוון. הכיצד, איך בדיוק זה עובד? כאשר שניהם מלאים, חמישה בסיוון. כאשר שניהם חסרים, שבעה בסיוון. כאשר אחד מלא ואחד חסר, שישה בסיוון. מסביר רש"י, הרי תאריך חג העצרת מושפע מספירה של 50 יום לעומר. וכאשר חודש ניסן וחודש אייר שניהם מלאים, זה אומר שבשניהם יש 30 יום, אז יוצא שיש לנו 15 יום מניסן, 30 יום מאייר, וממילא ספירת 50 מסתיימת בחמישה בסיוון. ואם שניהם חסרים, זאת אומרת ניסן ואייר שניהם יהיו 29 ימים, הרי ספירת 50 תסתיים בשבעה בסיוון. ואם אחד מהם מלא ואחד מהם חסר, הרי ספירת 50 יום תסתיים בשישה בסיוון. ועל פי זה אנחנו יכולים למצוא מצב שעוברת שנה בלא רגלים. למשל, אם שני חודשים היו מלאים, כך שחג השבועות הוא בה' בסיוון, והקדיש את הבהמה למחרת בו' בסיוון, אבל שנה אחר כך היו שני חודשים חסרים, אז אירח חג השבועות בז' בסיוון. אז אם כך, השנה התמלאה כבר ביום ו' בסיוון, מהרגע שהוא הקדיש אותה, ובכל זאת עדיין לא עבר חג עצרת עליו. ונסביר את הדברים על לוח השנה. במידה וניסן ואייר הם בני 30 יום, הרי ספירת 50 יום מפסח מתחלקת על 15 ימים בניסן, 30 ימים באייר ועוד 5 ימים בסיוון. באופן כזה חג השבועות יוצא בה' בסיוון. כאשר אחד מהחודשים מלא ואחד הוא חסר, הרי ספירת 50 יום זה 14 יום מניסן, 30 יום מאייר, או הפוך, 15 יום מניסן, 29 יום מאייר, ועוד 6 ימים בחודש סיוון. באופן כזה חג השבועות חל בו' בסיוון. האפשרות האחרונה ששני החודשים חסרים, ואז 50 יום לספירת העומר הם 14 יום בניסן, 29 יום באייר ועוד 7 ימים בסיוון. באופן כזה חג שבועות חל בזין בסיוון. אז אם אדם נדר אחרי חג שבועות שחל בה' בסיוון להביא בהמה, ובשנה אחר כך חג השבועות חל בזין בסיוון, הרי עברה שנה ולא עברו שלושה רגלים. ושואלת הגמרא, ומן תנא דפאלי גלי דרב שמעיה? מיהו תנא קמא שהגמרא לא הביאה לנו פה את הדעה שלו, שהוא אומר שלא ייתכן שתעבור שנה ללא שלושה רגלים? עונה הגמרא, אחרימי דתניא, שכך שנינו בברייתא. אחרים אומרים, אין בין עצרת לעצרת, אין בין ראש השנה לראש השנה, אלא 4 ימים בלבד, ואם הייתה שנה מעוברת, 5. כי סובר אחרים שלעולם כל חודשי השנה אחד מלא ואחד חסר, ואין מעברין ואין מחסרים שום חודש לשום צורך שהוא. וממילא השנה היא 354 ימים, ואם נחלק את זה לשבועות, יצא שיש לנו 50 שבועות שלמים ועוד 4 ימים. כך שהפרש הימים בשבוע בין ראש השנה אחד לראש השנה שני זה 4 ימים משנה לשנה. ואם השנה היא מעוברת, סובר אחרים שחודש העיבור לעולם הוא חסר, דהיינו 29 ימים, כך שההפרש בין המועדות משנה לשנה
גדל ביום אחד לעומת שנה שאינה מעוברת. נסתכל שוב על הלוח. כל חודש הוא או 30 או 29 יום, זה אומר שיש לנו 6 חודשים בני 29 ימים, 6 חודשים בני 30 יום, סך הכל בשנה יש 354 ימים, שזה 50 שבועות ו4 ימים. כך שההפרש בין מועד מסוים בשנה אחת, אם עברו 354 ימים, הרי זה 4 ימים. אם זה היה ביום א' בשבוע, שנה אחר כך אותו מועד יחול ביום ה' בשבוע. ובמידה ומדובר בשנה מעוברת, הרי יש לנו 13 חודשים, כאשר החודש של העיבור הוא תמיד חסר, כך שיש לנו 7 חודשים של 29 ימים ועוד 6 חודשים של 30 ימים. זה אומר שהשנה המעוברת היא של 383 ימים, שזה אומר 54 שבועות שלמים ועוד 5 ימים. וממילא ההסט משנה אחת לשנה אחריה במידה והיא מעוברת, זה שאם מועד מסוים חל ביום א', הרי שנה אחר כך הוא יחול ביום ו'. ועוברת הגמרא לשאלה אחרת בענייני איסור בלטה אחר. ביי רב זהירה, שאל רב זהירה, יורש מהו בבלטה אחר? האם הוא עובר על בלטה אחר כאשר הוא מאחר להביא נדר שאביו נדר? ומסבירה הגמרא את צדדי הספק. מצד אחד יש פסוק שאומר, כי תידור נדר, אמר רחמנה, והלא נדר, הרי לא הוא נדר, ואולי מה שהפסוק לימד זה שבלטה אחר רלוונטי רק לגבי הנודר עצמו. או דילמה, או אולי, הרי יש לנו את המצוות עשה, ובאת שמה ואבתם שמה, והיורש לעניין נדרי אביו, והמי חייב, הרי הוא כן חייב. עונה הגמרא, תשמה. בו שמה הוכחה מהברייתא דתני רבחיה. בפסוק כתוב כי תידור נדר לשם אלוקיך לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשנו השם אלוקיך מעימך. ויש פה מיעוט שהדרישה היא רק מעימך פרט ליורש. וממילה הוכחה שהוא לא מוזר על בל תאחר על מה שאבא שלו נדר. שואלת הגמרא, והי מעימך מביילי? הרי המילה מעימך בפסוק נצרכת לעניין אחר, כמו שראינו בברייתא בדף ה' עמוד ב', זה לקט שכחה ופאה, שהם מתנות עניים ונוהג בהם איסור בלטה אחר, אז איך אתה רוצה ללמוד מזה? לימוד נוסף של פרט ליורש. מתרצת הגמרא, קרי בי עימך וקרי בי מעימך. דהיינו, ניתן לדרוש שני דברים. מהמילה עימך, משמע, שמתנות עניים בכלל איסור בלטה אחר, ומהמם היתרה של מעימך, זה בא למיעוט היורש. וממשיכה הגמרא, ביי רב זרע, שואל רב זרע, אישה שנדרה או נדבה, מה היא לעניין איסור בבלטה אחר? ומפרט את הגמרא. מי אמרינן, האם אנחנו אומרים, הלא מחייבה בראייה? הרי אישה לא חייבת לבוא ולהיראות בבית המקדש, שהתורה אמרה, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכורך, ולא הנשים. וכיוון שהיא לא מחויבת לעלות לירושלים, אז אולי נאמר שלא שייך בה זמן הרגלים לעניין בלטה אחר. או דילמה, או אולי, היתה בשמחה. היא כן שייכת בקיום מה שכתוב, ושמחת בחגיך, ועל זה למדנו במסכת פסחים, שבזמן שבית המקדש קיים, אין שמחה אלא בבשר של קורבן שלמים. וזה שייך דווקא בעלייה לרגל ירושלים, אז אולי נאמר שהיא כן שייכת באיסור בלטה אחר. עונה לו על כך, אמר לו אביי, וטיפוק לידה היתה בשמחה. תלמד את הדבר שוודאי היא חייבת בבלטה אחר, שהרי היא מחויבת במצוות השמחה, זאת אומרת כדי לאכול את בשר השלמים היא צריכה לעלות לירושלים, וממילא זמן הרגלים העלייה לירושלים משייך אותה לאיסור בלטה אחר. מקשה הגמרא, ומי אמר אביי אחי? האם אביי אמר כך? והאמר אביי אישה בעלה משמחה. שאם הם גרים בבבל הוא קונה לה בגדים צבעוניים, אם הם גרים בארץ ישראל הוא קונה לה בגדי פשטן המגועצים, ועל ידי כך היא יוצאת ידי חובת ושמחת בחגיך. אז אם כך, אין שמחה אלא בבשר של קורבן שלמים, לא נאמר על ידי אביי לגבי שמחת האישה. מתרצת הגמרא שאביי ענה את תשובתו לדבריו דרבי זיירא כאמר, שאביי בעצמו באמת סובר שאישה לא צריכה לאכול את בשר השלמים. אבל לפי הספק של רבי זיירא, שאישה כן מחויבת בשמחה דהיינו באכילת בשר שמים בירושלים, אמר לו אביי, שזה ודאי מכריע שהאישה כן מחויבת לגבי בלטה אחר. עד לכאן דף ו'.